בשורות טובות. לציון הורידו את הגבס. שווה חופשה בפראג. שיעשה קצת פיזיותרפיה. פיזיותרפיה. תנו לי בר מצווה, ז'קט, כותל. ציון! חברה שלך ב-SMS, היא כותבת שאתם כבר לא. שווה חופשה בהודו, לא? एक शेरी बाबू हाँ एक शेरी बाबू मेरा दिल ले गया चोरी चोरी ציון! זאת קריסטינה. She want you to kill her softly. שווה חופשה זוגית ברומא, לא? איזה חום. וסבתא של קריסטינה, מה זה נדבקת? שווה נברח לה לחופשת סקי בשוויץ, לא? מסכן ציון. איך נפל מהרכבל? שווה חופשה ללונדון, יש שם גישה לנכים. כל סיבה שווה חופשה עם ארקיע. להזמנות כוכבית 5758 או באתר ארקיע co.il. ארקיע שווה חופשה. כי כל סיבה קטנה שווה חופשה.